השיעור היומי, מעלת וחשיבות דימות ספר התניא. ממשיך בעל התניא ומבאר שהגיעת הנפש כוללת, שגם כאשר מתבונן גדולת השם, היא יגיע, יאמץ את נפשו. שתכבד עליה העבודה ליגע במחשבתה, להעמיק ולהתבונן גדולת השם שעה גדולה רצופה. צריך כמה שיותר ליגיע את הנפש. נפש הכוונה, נפש הבהמית, לאמץ אותה. כשמאמצים אותה, נפתחים הרבה שערים. לחשוב על השם יתברך ועל עבודתו בקיום התורה והמצוות. פחות טלפונים, פחות מכשירי תקשורת, פחות חדשות. כי לתקשורת יש אין סוף יכולות להשמיד את הרוחניות של האדם. אני זוכר בקדמותינו, תראו העדות של אבא, זכות להגן עלינו. יעשו עלינו ניסו מורד לשמוע חדשות. כחד עצם היום הזה, הנהגה בביתנו, לא שומעים חדשות, לא בבית, לא ברכב, רוצים לשמוע משהו בדרך, יש שיעורים של רבי עובדיה, של רבי מרדכי אליהו, של רבי יעקב יוסף, ככה כמה רבי, שבתאי סבתו יזכר לטוב, תמיד החכמים, שקולים, מדודים, מתוקים, זה החדשות הכי טובות. אדם ששומע רדיו מחובר לכלי תקשורת נכנס ברוח רעה, כי הרדיו משדר ברוח טומאה. שמכניסים שם לפעמים דברי תורה, כמו שהצינור הזה תמה, כל מה שיעבור דרכו לא טוב. להבדיל, כמו שתיקח מים מינרלים, תעביר אותם בביוב. אז זה יקרה מינרלים? אולי פעם זה היה מינרלים, עכשיו זה ביוב. אותו דבר. צינור מלוכלך, מה שקשור לכלי התקשורת, באופן אוטומטי מתמעט כל הקשור לקדושה אצלו. כי יש שם דברי זימה לא פשוטים, דברי רצח, חקירות, שקר, מרמה, לשון הרע, חילות, ניוף. אתה נוגע בזה רק מעט, כבר מסתלק את מן השכינה. יש אנשים שבגלל שהם התרגלו להשתמש בה, כלי התקשורת נראה להם שהכל בסדר. כשמגיעו לעולם הבא, פתאום יראו שמרחיקים אותם מהקדש ברוך הוא. תתור עצמם שאלה, למה נוהגים אותם כך? הרי מניחו תפילין, שמו שבת, קימו מצוות, עשו צדקות. הסיבה לכך היא בגלל שהם לא התרחקו מדברים לא טובים. כל פעם עדכון, כל פחד לשמוע. סף לזה, שקיעה בסרטים לא פשוטים שמשחיתים מאוד את הנפש. כשלא נזהרים הזימה, אינטרנט, התוצאות אחר כך קשות מאוד. כמה אנשים סבלים ילדיהם סבל נורא והיום. יש מי שבשעת יצירתם לא התנהגו כראוי. יש ברמב"ן שמה שעושים אז באותה עת, מעתיק בהם ושנוגעים מעשה בהמה אז כמו בהמה לכן גם אפילו ביצירה של הילדים בסוף נוצרים כל מיני בעלי מומין וכו'. לכן התורה הקדושה דורשת מאיתנו התקדישתם אתם קדושים. בקדושה יש הרבה מדרגות אבל אין גבול עד כמה האדם מתקדש. זה דבר שהוא אינסופי. בזה הקדוש ברוך הוא בודק את איכות האדם. ככל שהוא מוסיף להתקדש יותר כך הוא זכו יותר להתקרב להשם יתברך, וזה נכלל בהגיעת הנפש, ובהגיעת הבשר של המוד, שאתה מתייגע, להיות כמו גוי בתאוות מידות. אתה מבר שלא עשני גוי, מתחק מהנהגות של הגויים, שלא עשני עבד, מתחק מההפקירות של העבדים, למקים העבדים יש לו הרבה זימה, ככה כבר עומת עבדה בהפקירה ניחלה, זילה לה, שכיחה לה, פריצה לה. שלא עשני שם, קבל לך על מצוות. אני יודע, כל אחד את מקומו, קדושה, טהרה, צניעות. אתה צריך להבין שנבחרת להיות עליון ומעולה, עובד השם. לכן, אני צריך לחפש דרכים של הידרדרות. אדם שלא מתאמץ לעלות, בסופו של דבר יכול להתרסק. אחד בדור שלנו. אם לא תשאף כל הזמן לעלייה, אתה יכול לקבל בלבול קשה מאוד. כאן אני חייב לעמוד רגע. לפני הרבה שנים שמענו מאב את זה. שלושה הן. שלושה הלוך במסורה. הלוך ונעשורה. הלוך וגדל. הלוך וחסור. מישהו כל הזמן הלוך ונעשורה. מישהו כל הזמן מתקדם. הלוך וגדל. מתקדם, מטפס למעלה. אבל יהודי שעומד, כמו שקרה במבול, זאת טבע עמדה, נחה, עמדה, לוח וחסור. אז שם, זה גבי המים.
אבל בהוראה למעשה, שיהודי שכל הזמן מתקדם, כל הזמן מתאמס לעלות, כל הזמן מטפס, הלוך ונסוע, הלוך וגדל. אבל יהודי שעומד במקום, דורך. דרך משל, שהיינו ילדים, היינו מנפחים את הגלגלים של האופניים. לא תחזור עכשיו 32, 35 שנה אחורה, תרגיש את החוויה הזאת. חיים זה מסכת, עוברת מהר. בוא נחבר עכשיו את המשאבה, הוונטיל. אין מה לדעיה. אז חבר את זה, ואתה רואה שאתה מנפח, מתמלא אוויר. אתה רגע מפסיק, האוויר חוזר, נכון? בדיוק כך. אצל ידי או שהוא מנפח, או שזה חוזר. או שהוא מתקדם, או הולך אחורה. אין מצב סטטוס, אין מצב עמידה במקום. ידי זה או למעלה או למטה. לכן אסור להיות למטה. תמיד למעלה, תמיד לדחוף. עכשיו בפרט שיש ירידת הדורות. מה עושה ירידת הדורות? הריברס הוא אוטומט נהיה ריברס. אז אם עד עכשיו היית צריך להתקדם נגיד 20 קמ"ש, ומספיק כדי להתקדם, עכשיו אתה צריך 60-80 קמ"ש כל הזמן, למה? כי תמיד יש לך 20 אחורה, אז ה-60-80 שאתה מכפיל, ידביק את הקצב. אבל מי שלא דוחף כל הזמן ולוחץ גז קדימה, אז הוא לא יגיע לשם. אז יהיה כל הזמן בחוסר, זה מאוד מסוכן. לכן אדם נכנס לסבר בקבוק למקומות לא נעימים ולא מעניינים, בלשון המעטה. אז איך עושים את זה שאדם לא יהיה שם? תמיד להתקדם, תמיד, חוף קדימה, תמיד. השם זיקה אותך לקום בבוקר, קדימה, קודם כל, איפה עבודת השם, תורה, תפילה, מקווה, כמה מצוות, זוק אותי על עכשיו פרנסה, לך שם שמיים. תכוון דעתך איך אני יכול לשמח את השם, עוד כמה חסדים, עוד כמה מצוות, עוד כמה מתנות, כמה מהלכים, כל מה שתוכל לעשות, דבר גדול. ואז אדם נכנס למקום חדש, מקום מעניין, מקום שכל כולו שפע ברכו. אז יופי. אדם שלא מתאמס לעלות, בסופו של דבר יכול להתרסק. פחד בדור שלנו, אם לא תשב כל הזמן העלייה, יכול לקבל בלבול קשה מאוד. אחרי מי שדבק בספר התניה. בעל התניה בספרו הצליח לעשות דבר מופלא ביותר. כמו שאמר הרב הקדוש רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הסנגורן של ישראל. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הוא היה מחותן של הבעל התניה. ולפני שבעתן יוציא את הספר, הביא לו לראות, להגיע אליה. נגיד משהו, אז הוא אמר פלא פלאים, עד כמה גדול המחבר הזה, כאילו בעל התניא, המחותן, שלקח את הקדוש ברוך הוא שהוא כל כך גדול, והכניס אותו בספר כל כך קטן. זה כך גדול, זה לא... פעם הבא סיפר לנו שאברך אחד חשוב, שאל את הרב שרעבי ללמוד תניא. אמרו לו, כן, מי שלמד 4 או 5 פעמים עץ חיים, יכול ללמוד תניא. מתומצת מאוד. אני זוכר בנוי סחר בישיבה, הוא היה אביהם של הליטאים, אבל שתי ספרים לא ירדו מהשולחן שלו, מהסטנדר אף פעם, זה היה תניא וצדקת הצדיק, של רב צדוק הכהן מלובלין. הוא היה אומר לנו, מלכתחילה תניא, לא, למרות שתלמידים של הרב שך, היו שם, הוא לא ראה בעיניים. רבי סחר היה אשכנזי, אבל הוא היה 5 שנים ראש ישיבה במרוקו. 3 או 4 שנתיים. ואז הוא הגיע גם קצין של תלמידים לארץ, ואיתם הוא התפתח. הוא יודע את הערך של זה משם כנראה. הוא ידע מעניין מאוד, היה דובר 8 שפות. והיה משהו פלא פלאים, איזה שליטה הייתה לו, משהו שאי אפשר לתאר את זה. אז אומר רב, האדם שזוכר עם הספר התניא ולומד אותו נכון, כמה פעמים יכול, אחרי שלומד אותו כבר כמה פעמים להגיע למצב שתלקח מנשורות הבחירה, לא במצב של שלילי. היתרון של הספר הזה, מקצץ את התאבות, ממאיס בעיניך את העולם, את הכסף, הוא הופך לכל, את האנשים הופך לדמיונות, אינם כל האחיזה במציאות, את הכבוד הופך למוקסים וחמת מיוס, נותן לאדם רצון ותוקף עז לעבוד את השם. וזאת, בנוסף למעלות רבות, שיש ללימוד בספר הקדש הזה. לדעתי, אם ספר התניא היה נלמד בעולם הישיבות, היו מצליחים לעצור את הנשירה הנוראה שקיימת בדורנו.
תראו איזה משפט מפוצץ. אפשר לשים את המשפט הזה כותרת על כל הכותרות. התרופה, המתכון, לעצור את הנשירה. איך אפשר לגרום שאף ברור ישיבה לא ימעד, שאף בת ישראל לא תתאה ולא תחתה ולא תיפול, שאף בית לא יתפרק. אילו כל הבחורים הלומדים תניה מגיל צעיר מאוד, היו פוחדים להרים את העיניים מהרצפה. הם מפחדים להגיד מילה מיותר, מפחדים לגזול שקל, מפחדים אפילו מדבר קטן שהוא נגד רצון השם יתברך. אנשים יכולים ללמוד הרבה ספרים עמוקים, אבל לא יוצא להם מזה כלום, כיוון שאין להם את הבסיס הנכון לעבודת השם. תניה אותיות איתן, רמוס של לימוד בספר התניה מגלית בחינת האיתן שבנפש האלוקית, הוא מעורר בעוז וגבורה לגבור על כל מניעה והפרעה בעבודת השם. האשיות, כל היסודות, הבסיס והעיקר של הנפש האלוקית, להיות בספר הזה. לכן חייבים ללמוד אותו בצורה נכונה, להשתדל לזכור את המילים הקדשות שלו בעל פה ממש, להניק את כל החיים על פיו. אם אתה משנה את ההנהגה, בצורך לא טוב. תלך עם הדברים הנאמרים בספר התניא, תהיה סבלן, בעזרת השם תגיע לכל מה שאתה צריך. כשאדם עושה משהו בצורה יסודית, גם אם זה מעט, האיכות שווה הכל. וזה המסר שאומר כאן בעל התניא. שלא תכבד עליה העבודה, כי יש פעמים שאדם בא ללמוד וכעבור 5 דקות, כבר משעמם לו, והוא רוצה ללכת. זה סימן שהנשמה שלו מאוד חלשה. יש אדם שמגיע לשיעור תורה מיד ירדם, מגיע התפילה, מחכים אותה, היא כבר תיגמר. כל מה שקושר לעבודת השם, נעשה אצלו מהר ובזלזול. אף פעם הוא לא אוכל בורקס מהר. אולי הוא משחרר איזה מגש ככה, אולי איזה פיצה, מפרק אותה. הוא לא. שם יש לו זמן, בנחת. זה לא טוב. צריך להיות רציני בעבודת השם, להתייגע, להתפלל במדינות בכוונה, לעמול בלימוד תורה. וכן בכל דבר בעבודת השם, צריך להתבונן בדברים ולא לעשות חפיף. כי יש להתייגע ולפעול מתוך העיון והעמקות, באהבה, ביראה ובשימת לב. יפה. סיכום האור הגנוז. א', אדם צריך להתרחק משמיעת כלי תקשורת מפני שהם משמיעים לשון הרע, דברי זימה, ומרחיקים את האדם מהשם יתברך. אלא על האדם צריך לנצל את הזמן לשמוע שיעורי תורה, לנצל את הזמן קרוב לעבודת השם. ב', בקדושה יש הרבה מדרגות, ככל שאדם מתקדש יותר, הוא זוכר להתקרב יותר אל השם יתברך. ג' ספר התניא מקנה אדם את הבסיס הנכון בעבודת השם על ידי התמדת הלימוד, בו אדם מקבל כוחות בנפש לעמוד בתקיפות מול כל הניסיונות של העולם הזה ולהביל אותה. תעלית עבודת השם צריכה להיות במתינות תוך התבוננות וגדולת השם, אהבתו ויראתו. יפה מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.